טוב, ממשיכים בנושאים לא פחות חשובים, ערכיים ומוסריים. ראיתם את אלאור אזריה מקבל מבית הדין הצבאי לערעורים עונש של 18 חודשים. כמובן שזה לא מפסיק את הדיון סביב איזה סוג של צהל אנחנו בעצם רוצים. שניים כאן איתנו. דובר צהל לשעבר, דוקטור, חבר הכנסת נחמן שי, שלום לך אדוני. שלום עטילה. המרגיע הכנסת, הלאומי בהקשר הזה. המרגיע הלאומי, לא בטוח שהוא ירגיע אותך ברור עכשיו. ברור שלא. מרגיע, פעם בצל... מרגיע, תמיד מרגיע. חבר הכנסת בצלאל סמוטריץ', שלום גם לך, אדוני. צהריים טוב. אני אתחיל איתך ברשותך. אתה, לכאורה, לא אהבת את מה שהלך בבית הדין בלשון המעטה, נכון? חשבת שהוא גיבור ולא כן, מישהו לא, שחרג לא, מסם... לא, לא, חשבתי, לדין. לא, זה לא הדיון. אני חושב שאלאור אזריה פעל שלא כדין, כיוון שהוא פעל כנראה בניגוד לפקודות הצבא. הצבא בנוי על משמעת ועל היררכיה, ומי שפועל בניגוד לפקודות הצבא הוא לא בסדר נקודה. אני יכול להגיד שלי יש ויכוח עם פקודות הצבא, ואני, בעיקר יש לי ויכוח עם מי שחושב שהפקודה הזאת משקפת איזשהו סולם ערכים ערכי. כי בעיניי אין שום דבר ערכי בלהשאיר מחבל בחיים, אני לא רואה שום קדושת חיים בחייו של מחבל נתעב שנכנס בליל שבת וטובח משפחה שלמה בנווה צוף. קדושת החיים צריך לא, כן, לא לפגוע בקדושת החיים ולהעניק אותה למי שזה לא מגיע לו, אבל אני רק אומר, הטענה שלי הייתה שגם אם אלאור אזריה פעל בניגוד לפקודות, צריך לטפל בו במישור משמעותי פיקודי, בשום פנים ואופן לא להפוך אותו לעבריין, לא לזרוק אותו לבית כלא, את בתי הכלא צריכים למלא מחבלים, ולא לוחמים גיבורים ומצטיינים, כמו אלאור אזריה, שאולי טעו, אבל הם לא עבריינים. במובנים הכי פשטניים, דוקטור נחמן שי, סליחה על הביטוי, אלאור אזריה הוא כן עבריין מסוים, נכון? הוא עבר עבירה. בוודאי, מה זה עבירה חמורה ביותר? הוא ירה בניגוד לפקודות צה"ל. זה ברור, הוא הרג בניגוד לפקודות. הפקודות של צה"ל אינן מתירות להרוג, לירות ולהרוג בנסיבות האלה. למר סמוטריץ', יש בעיה עם הפקודות האלה, הם אומרות, הפקודות האלה הן לא רלוונטיות לדיון שלנו. אני אגיד לך, אני לאחרונה פגשתי אדם, קצת שמנמן, כפי שמתאר אותו איזה עורך דין אחד. אל תוריד את הדיון, אנחנו. אבל בינתיים, לא, אבל בינתיים הוא ראש המטה הכללי של צה"ל, גדי אייזנקוט, רב אלוף, הוא בא לוועדת חוץ וביטחון והוא הבהיר שאת הפקודות, פקודות פתיחה באש בצהל, הוא קובע ולא אף אחד אחר, והפקודה שלו אומרת, כשאתה מנטרל, מחבל, אתה רשאי להרוג אותו. אתה אולי צריך להרוג אותו. אולי כדי לעשות, אולי כך... כדי לפתוח את הדיון הזה לחשיבה מחדש. אני שואל את זה את שניכם. אולי הגיע הזמן ב-2017, כשאנחנו נתקלים מדי יום פה במחבלים, לפתוח את הדיון הזה ולומר, רבותיי, אולי צריך להגמיש טיפה, או להפוך את זה ליותר רחב, את כל הסיפור הזה של מי צריך לזכות לכדור נוסף בראש, ולא רק ברגל. עוד פעם. אני שואל. עטילה, יש הבדל גדול בשאלה, האם אני עכשיו אומר לכתחילה שזה מה שצריך לעשות, לבין איך אני מתמודד עם מי שפעל אולי בניגוד לפקודות. ואני אומר, לקחת עכשיו חייל גיבור ומצטיין, ואין ויכוח על זה שאלאור אזריה היה חייל מצטיין, שפעל כפי שפעל בסיטואציה מבצעית. בסוף הרי זה לא תנאי מעבדה, הוא לא תפס אותו עכשיו נכון, הוא היה בסיטואציה מבצעית, הגיע לתוך פיגוע, בלחץ, בסערת רגשות, בסערת רוחות, בסיטואציה לא ברורה. לי יש קושי עם עצם הניסיון לבודד את הסיטואציה המבצעית הזאת לחלקיקי שנייה. באיזה מין, יושבים עם איזמל מנתחים עכשיו באולם של בית דין, כן, של בית משפט, ומנסים לנתח את זה עכשיו לשמירי שניות. סליחה, לא, היה טיעון שאמר, האיש חש בסכנה, ולכן פעל כפי שהוא פעל. זה לא אני טוען שהדיון הזה לא מתחיל. כשאני נכנס לנתח סיטואציה מבצעית, היא לא סיטואציה שמבוצעת בתנאי מעבדה, ולא נכון לבחון אותה בתנאי מעבדה של בית דין. יש הליך משמעתי פיקודי. אתה היית רוצה לראות פקודות אחרות? זאת השאלה. האם אתה רוצה שמחר בבוקר חיילים שנמצאים בסיטואציה כזו, פלוס מינוס, כמו של אלאור אזריה, יוכלו לשלוף אקדח, ובום, לראות להם בראש, למחבלים. אני רוצה קודם כל לעשות את השיח הערכי. האם הדבר הנכון ערכי, מה שחרה לי, מצוין. זה שכל הדוברים דיברו בשיח הערכי. אוקיי, הגיע חבר מפלגתו, מה זה ערכי? אז אני אומר, הגיע חבר מפלגתו של נחמן, בסדר, אייל בן ראובן, כן. ואומר שכשראש הממשלה תומך, אלוף, כן, במילואים אליי בן ראובן, איש אגב שאני מעריך ואוהב מאוד כאן בכנסת, ואומר, כשראש הממשלה תומך בעונש מוות למחבלים, זה לא מוסרי. אין דבר מוסרי יותר מחבל שבא לצורך הדין לא נשאר בחיים נקודה. עונש מוות למחבלים, עונש מוות למחבלים בדין. לא, מחבל... זה משהו אחר, זה אני תומך בזה גם. צריך למות נקודה, זה המוסר. אבל מי יקבע? בדין יקבע שהוא ימות או החייל בשטח? אמר חבר הכנסת סמוטריץ' שהציון צריך להיות ערכי. ובכן, בערכים של צה"ל כתוב שאין יורים באדם שמוטל חסר אונים
לפניך. אין יורים רגע, בו. אולי אבל הרגע שירית בו, אולי הוא הרגע שיכולת לעבור אותו. לעבור אבולוציה, דוקטור נחמן שי. אולי, למה, מה אכפת למה לך? למה אני צריך שיעבור אבולוציה? זה הערכים של למה צה"ל. למה חשוב לנו זה, לא. החיים של מחבל? למה חשוב לנו? החיים של המחבל ממש לא חשובים לי. חשובים לי הערכים של צה"ל, שאנחנו מחנכים עליהם דורות, ושבזכותם אנחנו טוענים, ובצדק, שצה"ל הוא צבא מוסרי. ביום שהוא יתחיל להרוג רק כי יורים והורגים, אז הוא לא יהיה הצבא המוסרי בעולם, כפי שאנחנו רוצים להאמין. ולכן, מחבר הקוד האתי של צה"ל, פרופסור קשר, שהוא בטח מקובל לסמוטריץ', כי לאחרונה הוא אפילו נתן איזה הצעה לקוד אתי אחר, אבל בלי קשר, כאשר עצמו אמר, זה לא, אלה אינן הנסיבות שבהם יורים כדי להורות. בואו נדון רגע באופציה שאנחנו צריכים לשנות את הערכים של צה"ל. אולי הכל, 50, 60, 70 שנות... איזה ערך של פתיחה באש? כן, למשל. אולי 70 שנות... אני שמח שאתה פותח את הדיון. אני מוכרח לומר, נחמן, לי קשה עם הביטוי הזה ערכי צה"ל. הרי בסוף, צה"ל הוא חלק מהחברה הישראלית, הוא חלק ממדינת ישראל. רגע, רגע, שנייה, שנייה. בסדר, בסדר, לא, בסדר. בסופו של דבר, מי שקובע את הערכים של צה"ל, אלה אנחנו. צה"ל הוא לא חי, האמירה הזאת שלך, אגב, אני התקוממתי כידוע גם אז, אל מול האמירה הזאת של הרמטכ"ל, אנחנו במדינה דמוקרטית, אנחנו לא במדינה שיש בה שלטון צבאי, עם כל הכבוד, הרמטכ"ל לא קובע בעצמו את הערכים. אם אנחנו בכנסת, בממשלה, נבחרי הציבור, נציגי העם, נחליט שאנחנו רוצים לייצר עולם ערכים אחר, צה"ל יפעל על פי אותם הערכים. וזאת השאלה. זה עם כל הכבוד, צה"ל לא פועל, עוד פעם, אני מעריך מאוד את צה"ל, אוהב את הרמטכ"ל, חושב שיש מקצוע יוצא מגדר הרגיל, אני עם כל הכבוד מותר לי לחלוק על התפיסות הערכיות שלו, ואני חושב שבינו לביני במדינה דמוקרטית, אז לי יש עדיפות, כן, אבל זה לא הוא קבע, דבר, זה 70, מה שנקרא, 70 שנות. אז בן גוריון קבע עוד מה הם אבני היסוד של הצה"לית. לא, ולאורך הדבר, אתמול, חבר'ה, אתמול. האתוס. לא, אבל זה לא נכון. ההיסטוריה של צה"ל קבעה, לא בצה"ל, היו אין ספור פעמים, לאורך מלחמות ובין מלחמות, במדינה שמה לעשות, הבוקר היה אירוע דומה. בכל הנסיבות האלה הוגדר היטב מתי אתה יורה כדי להרוג. אולי, דוקטור שי, תפתח רגע את הראש. בוא נלך למקום אחר, אומר מר סמוטריץ', חבר הכנסת סמוטריץ', בוא נלך למקום אחר. חבר'ה, המשפטיזציה הזאת, שהמחבל שוכב שם, ואנחנו מדברים איתו, אוי ואבוי, שילך לזה, בום, וגמרנו עניין. אתה יורה באדם חסר אונים, שאינו מאיים עליך, זה רצח. זה מה שנאמר. עכשיו, גם אם הוא אדם שמחבל, בזוי, חיית אדם, מה לא אמרנו ונאמר עליו, זה לא משנה שום דבר. באותו רגע הוא שוכב על הרצפה. איך אתה מסביר את זה שרוב החברה הישראלית, ברובה הגדול, תמך בחייל הזה ובמעשה שלו? בגלל הסימפתיה, אני אסביר, אני לא פסיכולוגיה המונים עכשיו, אבל אני אסביר, כי יש קודם כל מקדם של אהדה ואהבה גדולה, טוב שיש וצהר. בחברה הישראלית לילדים שלנו וכדומה, ואני מאוד אוהב את זה, וגם אני, כשהייתי שם, נהניתי מכך. אבל זה לא יכול לעמוד בסתירה למה שצהל. והפעולה שעשה אלאור עזריה היא בניגוד לאתיקה. אבל אתה לא עונה על השאלה, נגמר האתיקה, אנחנו בעידן לא, אחר. לא, אז אני למה הציבור רוצה רגיל? שמחר בבוקר חיילים רגיל. יוכלו לשפוט בשטח מקבל שמה, ולראות לו לא בראש. אני רוצה את זה. זה מה שבא לי. עטילה זה לא הנקודה. למה אתה לא מעלה דבר כזה להצעת חוק? אם אתה חושב שצריך לשנות, גם אתה, אתה יודע, זה גם כן פופוליזם. אתה יושב באולפן, אתה צריך לשנות את זה. אני לא ראיתי אותך מציע הצעת חוק כזאת. לא הייתי לא אותך, לא את שקט, לא את בנט, הלוחמים. אני לא רוצה להיות פופוליסט, ולכן אני לא מגיש הצעות חוק חסרות סיכוי. בואו רגע נדבר. נחמן הרי משכתב, עטילה. שנייה, נחמן, קודם כל ודאי. נחמן, לא רק בעניין הזה, נחמן משכתב את ההיסטוריה. רק אתמול התפרסם ראיון בקאם של אברהם שלום, שהיה ראש השב"כ בפרשת קו 300, אמר דברים ברורים בהיבטים המוסריים, ואגב, זה מה שהיה מקובל. אני מזכיר לכם שפעם, נחמן, פעם היו פעולות תגמול. צהל פעם היה חי על עולם מוסרי בריא. בוא, המוסר שלי אומר, המוסר, נחמן, המוסר שלי אומר, היה עולם מאוד מוסרי. בתוך פעולות תגמול. מה לעשות שאני למדתי על זה, ודקטרתי על זה והכל, כולל קו 300. בקו 300 זה היה ירי בלתי חוקי, וכל השלושה האלה עפו מתפקידיהם, כולל ראש השבק, ותאמין לי, אתה לא מזכיר את ראש השבק. רק בגלל זה, גם פה הייתה מצלמה. המצלמה היום היא חלק מהחיים. אלה שהרגו את המחבל פעלו לפי פקודה. אם הממפה, מגד היה אומר ללאור עזריה, תירה בו, אז
הוא פעל לפי פקודה, משהו אחר. גם פקודה בלתי חוקית. אז זה משהו אחר. פקודה בלתי חוקית. מילת סיכום, מה אתה? הפקודה הייתה בלתי חוקית. מילת סיכום, בעיניי, בעיניי אין שום דבר מוסרי בזה שהמחבל הנתעב היום מגן יבנה נשאר בחיים. הדבר המוסרי ביותר היה שהוא לא היה נשאר בחיים, שהם מחסלים אותו במכת האש הראשונה. זה הדבר המוסרי, זה הדבר המרתיע, זה הדבר שישמור ויגן על חיים של יהודים. מוודאי, חד משמעית, זה הדבר... אבל הנה, הלוחם שם פעל על פי מה שדוקטור שי אומר. עטילה, אז אני כבר אמרתי, לא, לא, לא. אני כבר אמרתי שאני לא דן אותו, כי אל תדון את חברך שתגיע למקומו. לא הייתי שם, לא יודע מה הייתה הסיטואציה. אני יודע לומר שמחבל כזה לא צריך לצאת בחיים, זה הדבר המוסרי ביותר, חוסך שפיכות דמים של יהודים, וזאת מטרת העל שלי, והמחבלים מעניינים את הסבתא שלי. דגל שחור מתנופף מעל הדברים שאמר בצלאל סמוטריץ'. אלה הנסיבות שבהם לא הורגים. משפט כפר קסם, הגדרה ברורה, חזרו אזרחים, אפילו בתוך העוצר. אני מדבר על מחבל, אתה לוקח לי עכשיו אזרחים. אוקיי, רבותיי, זמננו. אתה משווה אזרחים למחבלים. רגל שחור מתנופף מעל הפקודה הבלתי חוקית הזאת. רשמית זמננו אותם. חבר הכנסת סמוטריץ', חבר הכנסת דוקטור נחמן שי, תודה רבה.